שלום וברכה. חג הפורים הוא ללא קדושה כלל. כך כותב רבנו המהר"ל מפראג בתפארת ישראל, שביום פורים הוא יום ללא קדושה. וזאת, כך הוא מסביר, משום שזה יום שכולו אכילה ושתייה, ובאכילה ושתייה אין קדושה. ככה הוא אומר. והוא מביא לשם כך ראיה על אותו מעשה ברבי חנינה בן תרדיון, וששאל את רבי יוסף בן קיסמה, מה אני לחיי העולם הבא? שאל אותו רבי יוסף בן קיסמה, לפחות ככה הרמב"ם מבין שמי ששאל זה רבי חנינה ומי שענה זה רבי יוסף, שאל אותו רבי יוסף בן קיסמה, כלום מעשה בא לידיך, ספר לי איזה מעשה טוב שעשית, על ידי זה אנחנו נבחן את העניין. אמר לו, מעות של פורים נתחלפו לי במעות של צדקה וחילקתים לעניים. מה זה מעות של פורים? זה כסף שאספו בשביל הסעודה. כן, הרבה אנשים רצו לעשות סעודת פורים ביחד, תרמו איזשהו סכום, והסכום הזה התערבב לו לרבי חנינה בן תרדיון יחד עם מעות של צדקה שהן היו מועדות לעניים. ואז מפני הספק רבי חנינה חילק את הכל לעניים וקנה מחדש את צורכי הסעודה. אמר לו רבי יוסף בן קיסמה, אם כך, מחלקך יהיה חלקי ומגורלך יהיה גורלי. כלומר, מסביר רבי המהר"ל, פשוט מאוד, העניים הם בני העולם הבא. מדוע? כי העניים אין להם חלק בעולם הזה. אז איפה חלקם? לא בעולם הזה. אז מה נשאר? עולם הבא. אם כן, העניים מייצגים בעולם הזה את העולם הבא. לעומת זה, סעודת פורים היא כל כולה עולם הזה בלבד. אומר המהר"ל, אין קדושה ביום הפורים כלל. וכיוון שנתחלפו לו מעות של פורים במעות של צדקה, זה אומר, אומר המהר"ל, שלרבי חנינה בן תרדיון נתחלף עולם הזה בעולם הבא. וכך באמת היה, שרבי חנינה לא היה לו שום שייכות לעולם הזה, שהרי נשרף כולו. כן? הרומאים שרפו אותו. אז כן, עולם הזה שלו, אפילו הגוף שלו הלך לאיבוד, אם כן כל עניינו חיי העולם הבא. אם כך, אין קדושה ביום פורים. הדבר הזה עומד בסתירה כותבית, לכאורה, עם דבריו המפורשים של הארי ז"ל. שהארי אומר שהקדושה היותר גבוהה בכל השנה זאת הקדושה של יום פורים, שנובעת ממדרגת מציאות שהוא מכנה אותה יסוד דאבא, לא משנה מה זה, רק זה אומר שזאת מדרגה שלא מתגלה כלל בשאר יומות השנה, ודווקא בפורים זה בא לידי ביטוי. יש כאן, אם כן, לכאורה סתירה. כותב רבנו הרב קוק בעולת ראייה, סוף חלק א', בחלק הנקרא פורים. לעשות פורים, אומר רבנו הרב כך. הנה, זה כתוב בעולת ראייה. חלק א', נא להכיר, זה מתוך סדרת כתבי הרב קוק, בהוצאת מוסד הרב קוק, וזה כרך א' של עולת ראייה. אומר כך הרב, ידענו מדברי חכמים אמיתיים, מי הם החכמים האמיתיים? הארי, שהארת פורים גדולה למאוד וקדושה גדולה מאירה בו בעולם. מעניין. אז האם הארי והמהר"ל חלוקים זה על זה? התשובה היא שלא. הם אינם חולקים כלל. זאת האמת שאין קדושה בפורים, וזאת האמת שיש בו קדושה גדולה. כשהמושג קדושה משנה משמעות אצל המהר"ל ואצל הארי. הארי וגם הרב קוק מכירים מושג שהמהר"ל לא הכיר, וזה קדושת הגוף. קדושת הגוף, או קדושה
של הטבע, קדושה חומרית. אצל המהר"ל המונח קדושה מציין רק אחד משני הסוגים של הקדושה, אלו היא הקדושה הרוחנית. ולכן בצדק אומר המהר"ל, אין קדושה בפורים. אבל אם אני אשאל את המהר"ל באופן פרדוקסלי, רבנו המהר"ל, כשאתה אומר שאין קדושה בפורים, אז איזו קדושה יש בו? הוא יענה לי, קדושת הגוף. רק שהמילה הזאת עוד לא הומצאה אצלי, ולכן לא השתמשתי בה. יוצא לפי זה שהקדושה של פורים במידה מסוימת היא גבוהה יותר מכל קדושה שבעולם, כי היא חושפת איזה מדרגה שלא מתגלה כל השנה. קדושה כוללת, שמקיפה אפילו את צורכי הגוף, עד כדי כך, אומר המהר"ל בעצמו, בהתחלת פירושו למגילת אסתר, אור חדש, שצריך לשתות עד כדי סילוק השכל. כן? כלומר, השכל מעכב את קדושת הגוף מלהופיע. השכל, אדרבה, הוא הכלי שעל ידו הקדושה הרוחנית, העליונה, מתגלה. אבל כאן מדובר על קדושה מסוג אחר. ולכן אומר המהר"ל, יש לסלק השכל, ואז מתגלה הקדושה של הגוף הישראלי. כן, מתוך כך מובנת הנהגה מיוחדת שיש ביום פורים לעומת שאר הימים. בכל הימים אנחנו מחפשים איזה עוגן של קדושה להיאחז בו. למשל, אני רוצה לאכול, אני משתדל שהאכילה הזאת תהיה אכילה בקדושה. הברכות שאני מברך לפני, ברכת המזון אחרי, או אם זה סעודה של מצווה, או שזה סעודת שבת. יש כל מיני אכילות קדושות, למשל אכילת הקורבנות, אבל יש אכילה שהיא לכאורה של חולין, של רשות. לא מדבר על אכילת איסור, אבל אכילת רשות. אדם אוהב שוקולד. יש כמה סוגים של שוקולד. יש שוקולד טובלרון, ולינט, נסטלה, נכון? יש כמה סוגים. וקמי בלוק, ועוד רבים. אולי מישהו מכיר עוד איזה סוג חשוב? אליט, כמובן, מה לדבר? לא מדבר על שוקולדים קדושים בקדושת ארץ ישראל. מדבר על שוקולדים שהם מבחינת רשות, פחות טובים, כן? יש קודדור, יש כל מיני סוגים של שוקולדים, אבל כל אלה הם רשות. הוא עדין גם עניינים בשריים לחלוטין. אדם אוהב בשר, סטייק וכדומה, הוא יכול לאכול, אבל ההנחיה של בעלי המוסר היא למעט בזה, נכון? ענייני הרשות, אף על פי שהם מותרים, יש בהם סכנה. הסכנה היא שהאדם מתוך הרשות יגיע גם אל האסור, אל הרע. לכן, על מנת לתקן את מידותיו של האדם, ההנחיה של בעלי המוסר היא פרישות. אבל בפורים זה הפוך. כן, האם בדיחות זה דבר טוב? זה טוב בדיחות? תלוי כמה, נכון? בפורים? מצוין. זאת אומרת שיש משהו בפורים שהוא שונה מכל השנה, שענייני הרשות בלתי מוגבלים. אומר הרב קוק כך, ידענו מדברי חכמים אמיתיים שהערת פורים גדולה למאוד, וקדושה גדולה מהירה בו בעולם, ונראה שמתוך כך מלמעלה האדם נשמר אז מכל קלקול, כיוון שהוא עסוק בשמחת פורים, ואין צריך כל כך להיות על משמרתו. כן? בדרך כלל אתה צריך להיזהר, אל תגזים. פורים תגזים. יום ההגזמה הבינלאומי. רק שלא יעבור חס ושלום שום דבר מדברי התורה והמצווה, כלומר עבירות לא הותרו. שחס ושלום אין עבירה מצווה, אבל בדברי הרשות שראו להישמר מהם בכל הימים, במה שהם מקליפת נוגה שקרובה אל הרע. מה זה קליפת נוגה? לפי חכמי הקבלה, עולם הרע נקרא עולם הקליפות. והקליפות הם במספר, כמה קליפות יש במספר? ארבע קליפות. יש ארבע קליפות, הנקראות בשם רוח שערה, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לא סביב. זה ביטויים בתחילת ספר יחזקאל, שם יש הקליפות האלה שמופיעות. אבל הם בסדר יורד בבחינת חומרתם.
ענן גדול, רוח שערה ואש, רוח גדול, רוח שערה, ענן גדול ואש מתלקחת, זה רע מוחלט. נוגה לא סביב, נוגה זה קצת אור, קצת חושך, מרובב. זה ענייני הרשות. ענייני הרשות, כשהם מצורפים אל הטוב, הם בבחינת תוספת חול על הקודש, הם מתקדשים. כאשר ענייני הנוגה, ענייני הרשות, מחוברים אל הרע, אז גם זה בכלל רע. נכון? אז לכן כל השנה צריך להיזהר מדברים ששייכים לקליפת נוגה. אבל הוא אומר, בדברי הרשות שראוי להישמר מהם בכל הימים, במה שהם לקליפת נוגה שקרובה אל הרע, ביום הקדוש הזה משומרים אנו. כי, למה? נפל אז פחד היהודים על עמי הארץ, ורבים מהם מתייהדים. טוב, זה פה שפה של משלים. זה סינית. כן, אומר, נפל פחד היהודים, דיינו הקדושה, על עמי הארץ, הקליפות, ורבים מהם מתייהדים. כלומר, מקליפת נוגה מצטרפים אל הקודש. וכמו כן, בכל דור ודור, נופל פחד היהודים. מה זה יהודי? מי שהוא יהודי כופר בעבודה זרה, ומודה באמונת אל אחד המיוחד ברוך הוא, אשר אפס זולתו, אז נופל פחד היהודים על שורשיהם של עמי הארץ למעלה, ויראו לשלוח בו יד לפתות ולהסית חס ושלום, כי מצווה בעידנה דעסיק בה אגונה מגנה. בזמן שאדם עוסק במצווה, המצווה מגינה עליו, ולכן בכל יום הפורים, כל השטויות שנעשות בפורים, ענייני רשות כמובן, לא ענייני עבירה, אינם יכולים להפיל את האדם למקום מסוכן. הוא משומר מלמעלה. מובן? בסדר. והנה, אז כאן הרב כאן נכנס לעומק הדבר, ההערה הנמשכת ביום הקדוש הזה היא ממש מצד קדושת הגוף הישראלי. שצריך, מה כל כך עניין של קדושת הגוף בפורים? פשוט מאוד. מה שעמד בסכנה זה הכיליון הפיזי של האומה באותם הימים, נכון? עמדו פשוט לחלות אותנו, לעשות מאיתנו קציצות. אז בעצם על מה התיירנו? על גופנו. כשאנחנו ניצלים, מה הקדושה? של הגוף. כמו שבאינטרנט פרסמו, בדיחה יהודית, מה זה חגים יהודיים? זה ביקשו להרוג אותנו, לא הצליחו, בוא נאכל. כן? עכשיו, זה דבר מאוד רציני, כן? זה באמת כך. כן? עצם הקיום הפיזי לאורך העולם, לאורך האורך ההיסטורי הזה, התקופה ההיסטורית הארוכה שעניינה לחלות את הגוף, אז זה באמת מראה שיש קדושה בגוף הישראלי. כי קיימו וקיבלו בו את התורה ברצון, מה שהיה מקודם לכן מודע רבה לאורייתא, וזה האונס לא היה קים לגופים. הרי בהתחלה הקדוש ברוך הוא אנס אותנו לקבל את התורה, נכון? כפה עלינו הר כגיגית. על מי הוא כפה? על הנשמה שלנו? הנשמה שלנו רוצה תורה. אז מי לא רוצה תורה? הגוף לא רוצה תורה. אז הכפייה הייתה על הגוף. אז אם בפורים מה שקיבלנו בכפייה עכשיו קיבלנו ברצון, מי עכשיו רוצה? הגוף רוצה. כן? כי הנפשות נהנות מאור העליון, וזה רצונם וכבודם לקבל עליהם עול תורה ומצוות. אבל הגופים עוד לא נתקנו לגמרי. על כן היה כבד עליהם עול התורה. אמנם כאשר שחה לאפר נפשם, והמן הרע רצה לשלוט בגופם, וכאשר היה השם להם לישוע, נפדה גופם מהכוחות הרעים, ולא נמצא בהם רצון כי אם בלב אחד לאביהם של בשמיים, על כן ביום זה לעד הצללים ינוסו, ינוסו. עכשיו, מזה הרב קוק גם רוצה ללמוד השלכה הלכתית. כתוב ששיקור אל יתפלל, נכון? ידעו בגמרא, שיקור אל יתפלל, יותר מזה, מי שמתפלל כשהוא שטוי, אומרת הגמרא, כעובד עבודה זרה. האם יהיה מותר להתפלל כשאדם שטוי ביום פורים? הרי זה המצווה. אומר הרב, ואף כי בכל ימי השנה הוא כעובד עבודה זרה, כמו שכתוב בברכות, למד א' עמוד ב', מפני שהכוח השכלי מסתלק, ואז השכל הוא זה שמקבל את אמונת הייחוד. ויש שתי סיבות לזה, כי השמחה היא מעלה גדולה, דבקה עם אור השכל בעצם, וכיוון שהכלי צר אין הגוף יכול לקבלו גם כמידתו.
אבל כשמתרבה יותר מדי, אין הכלי סובל את האור, והאור יוצא ומסתלק למעלה, ונשאר הגוף בלי אור, ומיד הוא מסוכן, מהנה דקאי מעלן ככסלה לאוגיה. כלומר, ברגע שהאור מסתלק מן הכלים, אז באים הקליפות, משתלטים על הכלים. כן? מושגים של הקבלה. אבל ביום זה יש כאן שתיים לטיבותה, חדה שעצם הכלי מזוכח הוא. כלומר, הכלי איננו בסכנה, הוא זך. ויכול לקבל אור שמחה גדולה ולא יתבטל, ועוד שאפילו אם יסולק אור השכל מכלי הגוף, הנה כוחות הגוף בעצמם כבר קדושים הם, ושומרים מכל רע, ומדביקים עצמם לשלמות האמיתית שבאור פני מלא חיים. על כן המצווה אז לבסומי, וממשיך אור גדול על ידי זה, כמבואר בדברי האריזל. שאלתי את הרב ביגון, מה זה לבסומי? אז הוא אמר לי, זה להיכנס לגן עדן, ובגן עדן יש ריחות טובים. נכון? אז נכנסים לגן עדן מפה. ולולי דמסתפינה היה נראה לי שאף שבכל הימים שטוי על יתפלל, מכל מקום ביום זה הועילו מצוותו בכך למטריד. זולת שיקור גמור, שצריך עיון אם הוא מהמצווה. כלומר, אין מצווה להיות שיקור גמור בפורים, אבל קצת להיות מסתול, זה בסדר. נכון? כי עיקר טעם שטוי על יתפלל, יש לומר, מפני שהתפילה היא העלה למעלה כקורבן לשם. ואם נמצא בעניינו דיבוק רע, הרי הוא מקריב על גבי מזבח העליון דבר שאינו ראוי לקדושה. אבל ביום זה כוחות הגוף גם כן מקודשים לשמיים, והאור חופף עליהם בכל גוונת. על כן יש לומר, טוב, יש שם כאן הוא מביא עוד כמה עניינים, כן, של האם שיקור כלות, לא שיקור כלות וכדומה, אבל כל פנים אנחנו רואים פה ש... בפורים מתפרץ עניין מאוד מאוד מיוחד, וזה הקדושה שבגוף הישראלי, וקדושה שמתפשטת על דברי הרשות. לכן עושים שטויות בפורים, וזה לא רק בסדר, זה הידור מצווה. זה כמובן מי שיודע שהשחרות לא תהפוך אותו לבהמה, שזה אף אחד לא חשב שיש מצווה בדבר הזה להפוך לבהמה, חז וחלילה. כן, עכשיו... אני רוצה להוסיף שבעצם מה שכאן אומר הרב, שיש כאן ביטול של המדרגות. כל המדרגות שוות בפורים. יש את השאלה, האם זה נכון? אנחנו מכירים בעולמנו שהקדוש ברוך הוא סידר בעולמו מדרגות על גבי מדרגות. יש קודש וחול, בתוך הקודש יש גם קודש וקודש קודשים, יש גם טומאה וטומאה חמורה, יש טוב ורע. לכן האמירה שהכל שווה היא אמירה מוזרה. מצד שני, אם אנחנו מאמינים אמונה שלמה בייחוד השם, ייחוד השם, המונותאיזם האינטגרלי, מחייב שאנחנו נראה קדושה בכל. אבל אי אפשר להגיע למדרגה כזאת, אלא אם כן אתה שיקור. כן? להגיד שארור המן וברוך מרדכי זה אותו הדבר, זה גידוף. איך אפשר להגיד דברים כאלה? אבל כשאתה שיקור, אתה אפילו מסוגל להגיד דברים כאלה. וזה מה שאמרו במסכת יומא, ששיקור העולם לפניו כמישור. מישור, דבר ישר. איך אומרים דבר ישר בעברית? שיטה. שיטה זה משהו ישר. שיטה מלשון שטות. היה גם מישהו שאמר שהכל קדוש, קורח. נכון? קורח אמר, כל העדה כולם קדושים. זאת אומרת, היום... שקורח כנראה אוהב בשנה, זה יום הפורים. אומר רש"י, קורח שפיקח היה. מה פירוש פיקח? פיקח זה מי שיודע לעשות הבדל. הוא יודע להבחין, נכון? מי שלא פיקח, הוא לא מבדיל, אבל הפיקח מבדיל. לכן שואל רש"י, קורח שפיקח היה. מה ראה, הוא אמר איזה היגיון הוא מצא, לשטות זו. מהי השטות? לא שהוא מתחרה במשה. השטות היא הטענה כולם קדושים. מה הוא שתה כדי להגיד דבר כזה? מה הוא לקח? אז מה ראה קורח? ראה שמואל שעתיד לצאת ממנו. ושמואל באמת עשה בדיוק מה שקורח רצה לעשות. נכון? מה קורח רצה לעשות? שלא תהיה כהונה. נכון? שהלווים יהיו כהנים. כן או לא? מה אתה מסתכל עליי ככה? כן. נו, אז מה? אז זה בדיוק מעשה של שמואל. שמואל היה לוי מצאצאי קורח, והוא שימש בכהונה גדולה.
כן, כך אומר הזוהר. הזוהר אומר ששמואל התנהג ככהן גדול, לבש בגדי כהונה, נהג בכהונה גדולה. כן? כלומר, החלומות הוורודים של קורח התגשמו בשמואל. קורח לא רצה שהיא תהיה מלכות, נכון? לא רק נגד אהרון, גם נגד משה. שמואל התנגד למלכות. בכלל, קורח לא רצה שיהיה מקדש. שמואל לא נתן לעשות מקדש. מה? בסוף, כן, בסוף הכריחו אותו למשוח מלאכים. אבל הוא עצמו לא רוצה שיהיה מלך. אתה שמעת את הנאום האנטי-מלכותי המובהק בכל התנ״ך, זה שמואל הנביא. נכון? יותר מזה, הסנהדרין, שהיא הגוף הריכוזי של המשפט בישראל, וקמת ועלית אל המקום, מה עושה שמואל? הוא הולך מעיר לעיר כדי לשפוט את ישראל. במקום שיבואו אליו, כפי שראוי לבית משפט, הוא מפרק את בית המשפט ומפזר אותו בין ערי ישראל. זאת אומרת ששמואל הוא בעצם קורח המוצלח. אלא מה? קורח שראה ברוח הקודש את הנקודה הזאת, חשב שהיא נקודה קבועה בהיסטוריה הישראלית. והוא לא הבין ששמואל משמש כתקופת מעבר. כששמואל ראה באיזה מצב נמצא העם, הבין שאם הוא יקים את המקדש ואת המלכות במצב שבו נמצא העם, זה יהיה קטסטרופה. אם כן, אמר בינתיים, שמים את זה בצד, עוסקים בחינוך. 20 שנות חינוך, אחרי זה אנחנו נקים מלכות, מקדש וכו'. כן? על כל פנים, קורח, אדם גדול, הוא יודע מה זה חג הפורים. בעצם, מי דומה לו? החסידים. מה אומרים החסידים? צריך לשתות, נכון? מה עושים החסידים אצל הרבה? שותים. למה הם שותים? כי הם אומרים שצריך להגיע למצב של ההכרה. הרי מה שותים? מה היו שותים אצל הרבה? וודקה, נכון? מה הברכה של הוודקה? שהכל נהיה בדברו. הם אומרים, אנחנו מגיעים למדרגות כל כך גבוהות אצל הרבה, שאנחנו מבינים שהכל נהיה בדברו. כלומר, יש נוכחות אלוהית בכל. שמה תאמר, אם ככה, שישתו מים. הרי גם על מים הברכה זה שהכל. אז אמרו שמי שמגיע למדרגות כאלה, מגיע לו קצת יש, כן? זאת אומרת, עכשיו צריך להבין שהדברים הם עמוקים מאוד. הרי האמירה הזאת שיש קדושה בכל, כמו שקורח אמר, היא אמירה נכונה במישור סמוי, לא במישור גלוי. אבל אי אפשר לדחות מישורים סמויים עד אינסוף. מוכרח להיות שביום מן הימים תתגלה האמת. מתי תתגלה? בסוף. מה זה הסוף? אז יש לנו מעגל כזה בזמן, סוף השנה. לכן בחודש האחרון זה בא לידי ביטוי. בחודש האחרון, מתי תוקפו של החודש? באמצעו של החודש. נכון? לכן באמצע החודש האחרון שותים יין כדי להסכים עם החסידים יום אחד. כן? יום אחד בשנה אנחנו רוצים להסכים איתם. עד כאן מובן? כן, מה? לפני כן הערות כאלה באו לידי ביטוי על ידי דברים מסוכנים מאוד, כגון עבודת בעל פאור. בעל פאור, שמעת על עבודת בעל פאור? זה כמו פורים. מה זה בעל פאור? זה האמירה שיש קדושה בכל. אז הם עושים את העבודה שלהם בצורה השפלה ביותר שיכולה להיות, מחפשים את השפלות האנושית, כדי לגלות שהקודש נמצא שם. וזה, כנגד הפאור, היה צריך מישהו במדרגה לא פחות מאשר משה בעצמו. לכן משה קבור מול בית פאור. ולא בכדי, יום הברית מילה שלו, זה פורים. כן? משה מן התורה מיני. לפני פורים זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד בעייתית, דרך עבודה זרה של בעל פאור. בעל פאור היו אנשים כאלה שרצו לגלות את הקדושה בכל, ולכן... מה? זה לא ירד בצורה מתוקנת. איך זה יורד בצורה מתוקנת? כיוון שזה עבר דרך הצלת האומה הישראלית. אז זה כלי של קודש. כן? כמו ש... עכשיו, היחס בין פורים לבין קורח, שלום וברכה לרבי יוסף הטלי, שאגב, אני רוצה לציין שהשיעור לזכרו של אלחנן הטלי, השם ייקום דמו, נאמר... שוב בעולת ראייה, כשהרב מסביר קצת מה זה המגילה, אז הוא קושר את זה לקורח משום מה. כן, הרי סתם מגילה היא מגילת אסתר. מה זאת אומרת מגילת אסתר? אתה מגלה את הנסתר, נכון?
מגילה, מלשון לגלות. מגל. מגל, מה אתה מגלה? יא. מגילה, אותיות, מגל, יא. יוד, ה. נכון? צריך לגלות. אבל כדי להיות צריך להשתמש במגל. למה משמש מגל? לקצור. לקצור, יפה. אז מחצדי חקלה, קוצרי השדה, נקראים בעלי הסוד. כן, הרי בזוהר, בעלי הסוד נקראים מחצדי חקלה, קוצרי השדה. ושורש הנסתרות לשם אלוהינו הוא יא. כן, הרי יש בשם הוויה ארבע אותיות, יוד, כה, וו, כה. וו, ה, זה כנגד הגלוי, ההווה. אבל יוד, ה, זה העולם האידיאלי. אז זה הנסתרות לשם אלוהינו, נקראים יוד, ה. אז מגלה את הנסתר, מגל, יא. נכון? על כן, מגילה אותיות, מגל, יא. מגל הנצרך למחצד חקלה של ההסתר, דהסתר אסתיר. כן? הרי כתוב אסתר מן התורה מניין, שנאמר אסתר אסתיר פניי. אז יש פה שמכאן אסתר מן התורה, ובשתי אסתרות. כן, הרי אם אני לוקח את המילה הסתר, ואני מוריד משם את המילה סתר, מה נשאר לי? היי, נכון? הסתר, נשאר היי. באסתיר, אם אני לוקח את האותיות סתר, מה נשאר? א' וי', נכון? אז א', י', ה'. מה זה א', י', ה'? בשתי ההסתרות, איה, כחב, כלולים בהם. כתר, חוכמה, בינה, כנגד אותיות א', י' וה', וגמל. כן? הרי גם מגל, מגל זה אותיות גמל, נכון? שנאמר, ויגדל הילד, ויהי גמל. וגמל, העלכה גם עלו. כן, מה זה העלכה גם עלו? הגמרא אומרת, מי שרואה גמל בחלום, אז צריך יצפה לעילוי, שהשם יעלה אותו. כן, לא, יותר מזה. כתוב, מיטה נגזרה עליו, וניצל ממנה, שנאמר, העלכה גם עלו. כן, גם עלו, גם על. זאת אומרת, זה בדיוק כמו שקרה בפורים, נגזרה עלינו מיטה וניצלנו ממנה. אז זה גמל. סימן טהרה הפנימי. כלומר, זאת אומרת, הגמל עניינו להעלות, להעלות את מה שנפול. כן, פעם אם רחבתם על גמל, ואתם ראיתם, זה גבוה, נכון? רחבת על גמל פעם? זה כל מה שיש לך לעשות בחיים. טוב, שחזירתו לטהרה, הרי יש בעיה, גמל זאת חיה תמאה. למה אתם אומרים שהיא תמאה מסכנה? מה היא עשתה לכם? אין לה פרסאות. אבל מה? היא בכל זאת משתדלת. היא מעלה גירה, לא? מעלה גירה, אז יש לה טהרה פנימית וטומאה חיצונית. בדיוק הפוך מהחזיר, נכון? שהחזיר יש לו טהרה חיצונית, יש לו פרסאות צדוקות, אבל הוא לא מעלה גירה, אז יש לו טומאה פנימית. זאת אומרת שהגמל הוא טוב מן החזיר, לפחות מבפנים הוא בסדר, נכון? אז מה שאומר, סימן טהרה הפנימי שחזרתו לטהרה תלויה בעליית כל הירודים, שהוא למעלה מחזיר, העתיד להחזר לטהרתו מצד עצמו לבדו, מצד סימן טהרה החיצוני שלו. גמל יא. זאת אומרת, יא, הנסתר מעלה את הנפולים. תורת הסוד מגלה איך אפשר לרומם את מי שנפל. כן, כמו שכתוב במדרש הגדול לפרשת ויקהל, שדוד היה מלמד את פושעי ישראל סתרי תורה ומחזירן בתשובה. זה, יש סגולה כזאת, זה כנראה תורתו של הרב קוק, ללמד את פושעי ישראל סתרי תורה ומחזירן בתשובה. ומתקנת בזה הלגימה, כן? גמילה, לגימה. לגימה זה לשתות. מי שתה הרבה? דעדת קורח. שקורח הזמין את כל החבר'ה לשתות. ולכן ככה הוא קנה אותם. הוא עשה להם פורים. אבל מה הוא רצה על ידי שהוא נותן להם לשתות? הוא רצה שהם לא ידעו שיש הבחנת מדרגות בעולם. הוא בעצם רוצה ללמד אותם את הסוד של העולם של השיקור לפניו כמישור. ולכן כל העדה כולם קדושים. עכשיו, הרעיון הזה של קורח הוא עתיד להתקן, עתיד להתעלות. יש לו ערך. בצורתו ההיסטורית זה הביא קלקול. זה הביא את קורח, זה הביא את הנצרות, אבל זה עתיד להתעלות. כן? מתקנת בזה הלגימה דעדת קורח, וחנפה להגי מעוג, בשביל לגימה נפלו.
סימן אחד דטהרה הנבלה בתומאה, העלאת גרה, בלא הפרסת פרסה. כלומר, קורח הוא כמו הגמל, שהוא טהור מבפנים, אבל הוא לא רוצה להשתדל במעשים. הוא מוכן להגיד שכולם קדושים גם ללא מאמצים, למאמצים של הידיים, בלא הפרסת פרסה. ובלועי קורח יעלו. מוריד שאול ויעל. מה זה בלועי קורח יעלו? כתוב מסכת בבא בתרא, לא? נכון? כתוב מסכת בבא בתרא. שהיה איזה בדואי שאמר לרבה בר חנה, בוא ואראה לך איפה נמצאים בלועי דקורח. מה זה בלועי? הם בלועים בתוך התומעה, יש שם, אבל יש שורש קדוש. אז כתוב שם שהוא הכניס רומח עם צמר, תבול במים, הכניס שם למקום גהינם, עלה אשן ושמעו משה אמת ותורתו אמת, והם בדעים. אז עתידים בלועי קורח לעלות, שנאמר, מוריד שאול ויעל. על ידי, אבל איך מעלים אותם? על ידי אכילה דקדושה. הרי בדרך כלל כשאדם רוצה לתקן חטאים, מה הוא עושה? מה הוא היום בשנה שבו מתקנים חטאים? יום הכיפור. מה עושים ביום כיפור? לא אוכלים. מה עושים בפורים? אוכלים. בדיוק הפוך. נכון? זה ההשלמה. כלומר, פורי, יום כיפור זה יום חסר. חסר בו אוכל. אז משלימים את זה על ידי פורים. אין, אמר האריזל, פורים ככיפורים. זה אותו העניין, ולכן גם נוהגים שהמנגינות של החזן ביום פורים, זה המנגינות של יום הכיפורים. אותן מנגינות. אפילו הקדיש, כן? היתולי הזה, יהה, שלמה רבה, נכון? זה מיום כיפור לקוח. זאת אומרת ש... לא יודע אם שמתם לב, בערב כיפור יש איסור לצום, נכון? יש יום בשנה שאסור לצום בו, זה ערב כיפור. מה עושים בערב פורים? צמים. כלומר, תמיד רוצים לאזן. זאת אומרת, כל הימים הטובים הם חציו לשם, חציו לכם. יום כיפור, כולו לשם. אז יום פורים, כולו לכם. על ידי אכילה דקדושה, שפורים הוא לעומת יום הכיפורים שאין בו אכילה ושתייה, מרובה דווקא באכילה ושתייה. והשתייה יש בה מעין ריח ביסום. נכון? לביסומי. והריחו ביראת השם. על מי זה נאמר? על המשיח. המשיח יש לו תכונה כזאת, שהוא יכול להעלות את הכל, לרומם את הכל. מוריד שאול ויעל. מי זה שאול? שאול. שאול, כן? אותם אותיות. ואסתר מדי בית שאול כאתיה. אסתר באה מבית שאול, אז היא בבחינת מוריד שאול ויעל. אך את דמכם לנפשותיכם מדרוש למעט כשאול. כן, הרי יש איסור בהלכה להתאבד. אבל זה ששאול התאבד זה היה בסדר. מדוע? יש שם כל מיני סיבות הלכתיות למה זה היה מותר לו. לא ניכנס לפרטים. אבל קובנים, למעט כשאול שחמל על אגג. כן? שזאת אומרת שלמעט כשאול, אז הרב אומר לא רק למעט את שאול מאיסור ההתאבדות, גם החמלה של שאול על אגג עתידה להתעלות. הכיצד? הוא חמל על אגג, מה הוא סתם היה טיפש שאול חס וחלילה, לחמול על הגג, הרי הגג היה גדול הרשעים בדורו. אם הוא כבר הרג את כל המלאק, מדוע שהוא לא יהרוג את הגג? אלא בגלל ששאול היה חכם גדול, הוא למד אצל הרב קוק, שהמלאק אינו נמחה אלא תחת השמיים, אבל מעל השמיים לא מוכים אותו. נו, מי נמצא מעל השמיים? המלך, מלך האומה, זה השורש מעל השמיים. לכן, חמל על הגג משום שהציץ בו שורש הניצוץ, המוסתר הרבה שיסתכל ממקום גבוה למקום נמוך עליו וירום מאגג מלכו שקיבל מלכותו על הגג. כן? כלומר שאול נפל מהגג. מהגג. כן? זה לא בדיחה. זה גג. זאת אומרת, זה כבר ליודעכן. עכשיו, שקיבל מלכותו על הגג, שדיבר עמו שמואל שם. הרי כתוב ששאול הלך לבקר אצל שמואל הנביא, מצא אותו אוכל את הזבח עם בני הנביאים, והוא נותן לו לאכול משוק הימין. שוק הימין מידת הנצח, ששייכת דווקא למלכות בית שאול, ושייכת גם למרדכי ואסתר. ואת זה, ואחרי הסעודה, הם עלו על הגג, ושם דיברו סודות של מלכות ישראל. ועשית מעקה לגגיך.
הבעיה היא שלא היה לו מעקה לשאול. חסר כף ה. כן? מעקה עם כף ה, זה יוצא עמלק. בברכת ישראל, כו תברכו. ומעקה עם כו עמלק, שמתברר לקדושה על ידי המחייה. דווקא על ידי שאתה מוכה אותו, אתה יכול להעלות אותו אל הקדושה. ובכו, הבעיה היא שכו זה המעקה. המעקה ברכת כהנים. אבל כו זה משהו לא מבורך, נכון? כו זה בערך. כו תברכו. בערך. וכל הנביאים ניבאו בכו. כו אמר השם. אבל משה נתווסף עליהם שהיה מנבא בזה הדבר. כן? כלומר, דווקא בזה, דבר ברור. אז מה, ובכו תוכל להיות נפילה. וההבטחה, כלומר, מתי אנחנו בטוחים? הוא בנבואת משה, שנתנבר גם כן בזה הדבר. פה עמוד עימדי ולא נופל כבלעם, מקור הכללה. שצדיק ח' כללות מיעטו את הקוף של המלאק ממנו והמידו על ב'. כן, הרי, למה קוראים לו בלעם? אני הייתי קורא לו כלעם, נכון? למה אני קורא לו בלעם? קורא לו קילעם, קוף למד עין מם, אותיות המלאק. אז למה אתה קורא לו בלעם? בגלל שהכללה של פרשת כתבו, יש 98 כללות בפרשת כתבו, 98 כללות מיעטו את המלאק והפכו אותו מקוף לבית, ואז נשאר בלעם. ונתבלע, בלעם. מה זה? נתבלע במים, במם. מם זה האות מים. דהיינו, מיה דבליהי, המים הבלועים, וישראל עושים מהמלאק מעקה לכפה. שלוש ברכות הכלולות וכף בית אותיות לברכת כהנים, ונעשה הכל שומר לפרי. על כן, אין פחד מכל פגע. לכן בפורים יש לנו מעקה, מכינו את המלאק, יש לנו כף בית אותיות של ברכת כהנים, הכל בסדר. שתו ושחרו דודים, שיקור, שיקור שין כף וו רש, במעלה עליונה. כף וו, כן, אז שיקור, שין כף וו רש. אני לוקח את האותיות הפנימיות, כף וו, זה שם הוויה. נשאר שין רש, שזה יוצא כמה בגימטריה? 500, יפה. אז הוא יסביר את זה. כן, כף וו, שקיו דאילנה מלגב, כלומר ההשקיה של האילן מבפנים, זה שם הוויה, שנותן כוח לשין רש. מה זה שין רש? אמרת? 500. טק, 500. דמהלך עץ החיים, 500 שנה. כך כתוב בגמרא, נכון? שהעץ החיים הוא 500 שנה. סופי תיבות דה ראש בטן גבייה. מה? הוא כתב את זה בפורים, מה אתה רוצה? סופי תיבות, כן, אז מה זה תק שנה? כן, עץ החיים, תפקוף, שנה. מה זה המילה שנה? שנה זה סופי תיבות של ראש בטן גבייה. מה שיעשה הזמן בחינת שנה, לא יעשה השכל. וגבר, כן, ראש בטן גבייה, זה גם כן אותיות, גבר, בראשי תיבות. היפוך שורש הגבורה מתמתק בסופו על ידי כוח הפנימי. אור של אור השם די פנימיות רבג, כן, ראש בטן גבייה, גמטריה כבב, תראה, בתוך ראש, המילה, האות הפנימית זה א', בתוך בטן, האות הפנימית זה ת', בתוך גבייה, שתי אותיות פנימיות, ו' י', וסך הכל בגימטריה שם הוויה. כל הקומה כולה עושה שלום ובורא את הכל, דקרינן מהד הכתיב רע לשנה מעלייה, כן, הוא בורא את הכל, במקום בורא רע, כדי לא להגיד לשון מגונה, כלומר זה בעצם הקדושה של פורים שהיא קדושה כוללת, ואז מה נשאר לנו? שתיים סתר, נכון? אמרנו, אסתר, אסתיר, לקחנו א', י' וה', שזה גילוי הסוד, ושתיים סתר דהסתר אסתיר, זה אלף שח. כן? אלף ושלוש מאות עשרים. נכון? סתר זה כמה בגימטריה? 660, נכון? כפול שניים, 1,320, נכון? אז מה זה אלף שח? שח, שינקף, כן? ניצוצין דגבורות, כן, יש ניצוצות של הגבורה שהם, שהם במספר 320 ניצוצות, כי זה 32 פליות חוכמה כפול 10, מתמתקין באלף, כן? אלף, כמו שאמרת, אלף שח, אז אלף זה אלף. הקטון יהיה לאלף. אם כן, אנחנו רואים
פסקה פשוטה כל כך הזאת של הרב, הקצת דרשנית, יש העלאה של האינטואיציה של קורח, שאיננו עושה הבדלות. אז המדרגה הזאת היא חמורה מאוד, עליונה מאוד, היא מתגלה פעם בשנה בזמן השתייה של פורים. כן, מה אתה רוצה? יש משהו כזה, נכון, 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 נכון. יש הרבה גלגולים מודרניים של קורח, הרבה מאוד. כן, עכשיו, הקוסמופוליטיות, יש הרבה דברים, כן? זה השיטה של קורח. עכשיו, אבל יש מצד שני ההכרה שיש קדושה בכל. ויוצא לפי זה שיש קדושה בכל ממש, אם בכל ממש, גם במקרה. נכון? רגילים הדתיים לומר, אין מקרה בעולם, נכון? זה כזה דוסי, כזה להגיד, אין מקרה, הכל בהשגחה. אבל אם אין מקרה, אז מה עושים עם המקרה? כן? ויספר מרדכי להתך את כל אשר קראו. כן, מרדכי, כשהוא בא להציל את האומה, מספר שהיה פה מקרה. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו. אז המקרה של המן הוא מקביל למקרה של מרדכי. מה זה בא לומר? זה בא לומר שיש קדושה שמופיעה דווקא דרך המקריות ולא דרך הסיבתיות. איפה מצאנו קדושה במקריות ולא דרך הסיבתיות? יפה, כן? בגורל שעושים ביום הכיפורים. לוקחים אחד לשם, אחד לזזל, אתה מערבב, אתה לא יכול לדעת. זה אקראי לחלוטין. דרך אקראיות מתגלה השורש של המציאות, ולכן גם היכולת של הכפרה. כן. כלומר, אתה כופר בתורת הכאוס. תורת הכאוס המדעית של ימינו אומרת כך. כן? בניגוד למה שחשבו החושבים, שאם היו לנו כל הנתונים לפני הופעתה של איזו תופעה פיזיקלית, אם היו לנו כל הנתונים, היינו יכולים לצפות מראש מה יהיה, תורת הכאוס דווקא מניחה שאי אפשר לצפות את הכל. באופן מהותי. שמעת על משפט האי ודאות של אייזנברג? אז זה בעצם גם כן בנוי על זה. שאתה תמיד יכול לקבוע את מקומו ולא את זמנו, או את זמנו ולא את מקומו של אלקטרון אחד. כן. האם זה לא כפירה? זה ודאי זה כפירה. זה כפירה באמונה הדתית המצויה בשוק. של הפולקלוריסטים הדתיים. זה נכון. אבל זה ודאי אמונה גדולה ביהדות. כן, בבקשה. ההפך. זה מה שמאפשר את הבחירה החופשית. אם אתה אומר שהכל קבוע מראש, אז אין בחירה חופשית. אם אתה אומר שיש סיבתיות מוחלטת, דטרמיניזם. אם אתה אומר שיש מרווח מסוים של היעדר הכרח, אז אם כן, הבחירה החופשית היא אפשרית. ממילא גם ההשגחה היא אפשרית. הקדוש ברוך הוא מכניס את השגחתו דווקא במרווחים החופשיים. ברור? לכן זאת אמונה גדולה. לכן במגילת אסתר התגלה דווקא הגורל של יום הכיפורים. הפיל פור, הוא הגורל. מי זה הגורל? הגורל של יום הכיפורים. כן, הוא התגלה בפורים. מה הבעיה? הפיל פור הוא הגורל. איך נקבע היום שבו תהיה המלחמה בין היהודים לבין מבקשי רעתם? על ידי הגורל. נכון? הפיל פור הוא הגורל לפני המן. כן או לא? אהו, בסדר. אז אם כן, אנחנו רואים שהייתה פעולה של השגחה דרך האקראיות. דרך מעשה שהוא אקראי במהותו, שם נתגלתה ההשגחה. אז זה בדיוק המדרגה של יום הכיפורים. מבקשי רעתנו ביום הכיפורים יש בוכתה. זה כל הכיתרוגים שיש על עם ישראל. זה מבקשי רעתנו. כן? אז יש לנו שני אופנים שהתמודדות איתם. אנחנו חוסים את שורש המציאות, לפני שיש לקדוש ברוך הוא שם, כן? ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם. איך? מכל חטאותיכם. לפני השם. מה זה לפני? מה פירוש המילה לפני? אז אפשר להגיד, כמו שאתה מצייר, מול. לפני, הכוונה לפני בזמן. לפני שהאינסוף נקרא בשם, אז שם אין טוב ורע, אין חטאים. אז אם אתה חוזר לפני השם, תתהרו. זאת אומרת, כך מסביר בעל התניא בספר ליקוטי תורה.
זאת אומרת, ולכן גם במגילה, שם השם לא מופיע, כי אנחנו שמה עומדים לפני השם. או, מדרגת חיים שבה עדיין אין דיפרנציאציה, ממילא גם אין טוב ורע, ממילא הכל קדוש, הכל טהור, הכל בסדר. נכון? וזה התשובה לקטרוג של המן וכל מבקשי רעתנו שהיה בתקופת מרדכי ואסתר. אני חושב שהדברים מתחילים להיות קצת יותר ברורים, זה רק בינתיים הקדמה. יוצא לפי זה, שבפורים אנחנו מגיעים למישור של הכרה שבעצם למעלה מן הדעת. כן? דעת זה מה שמבחין. כן? על ידי הדעת, אני אומר, זה ככה, זה ככה, ככה ולא ככה, ישר והפוך, רול, נכון? אבל ברגע שאני אומר, הכל סלט אחד גדול, דייסה אחת גדולה, אז בעצם אין, זה למעלה מן הדעת, נכון? במקום שהוא למעלה מן הדעת, זה עד דלא ידע. זאת המדרגה העליונה של ההכרה. הרי משה רבנו, במשך החיים שלו, השתדל הרבה מאוד לדעת. הוא למד כל מיני דברים, זה עורר אצלו שאלות, ואז הוא קיבל תשובות. אחרי שמשה קיבל תשובות, התשובות שהוא קיבל גרמו לו לשאול עוד שאלות. עד שבסוף הוא הגיע לעוד תשובות, ועוד שאלות, ועוד תשובות, ועוד שאלות. מה יש בסוף? האם בסוף כל השאלות שאנחנו שואלים יש תשובה, או בסוף כל התשובות שאנחנו מקבלים יש שאלה? כלומר, זה מאוד מטריד. איך תדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה? זהו, לכן באמת משה רבנו, כשהוא שאל את השאלה האחרונה שהיה לו לשאול, זה היה הרי נינה את כבודיך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, פה אתה לא תקבל. אומר הרמב״ם, למרות שאמר לו הקדוש ברוך הוא לא תקבל, הוא קצת קיבל. כי שאלת חכם, חצי תשובה, אז חצי תשובה הוא קיבל, אבל נשאר עם חצי שאלה. ואז הוא הבין שהעולם הוא עולם פתוח. כן? לא סגור. ומתוך כך, הוא הגיע למדרגת ומשה לא ידע. כך כתוב פרשת כי תישא. נכון? והיא ברדת משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, ומשה לא ידע. ומה הגיע למדרגת עד לא ידע. מתי זה קרה? בזמן ש... כן, כי, יש מילה כי בעברית שפירושה כאשר. כי קרה נור פניו. כלומר, תוספת האי ידיעה הזאת גרמה להקרנת הפנים שלו. לכירון הפנים, זאת אומרת, ומשה הגיע למדרגת פורים כאשר קרן אור פניו. כדי שיקרן אור פנינו, אנחנו שותים קצת, ואז הפנים קורנות, נכון? זאת אומרת, משה הגיע לעד דלא ידע. והדבר הזה מאוד מפחיד, להגיע לעד דלא ידע. לכן בני ישראל, כשראו את זה, ויראו מגשת אליו. מה עושה משה? שם על פניו מסווה? לא, ממש לא. כשאנחנו רואים בפרשת כי תישא, זה בדיוק הפוך. הוא קורא להם והוא מדבר איתם. עם פנים גלויות. ויחל משה מדבר איתם, וישם על פניו מסווה. במובן, אם גמרת לדבר איתם, ואתה הולך הביתה, מה אתה שם על פניך מסווה? דווקא כשאתה מדבר איתם, אתה שים מסווה, כי הרי אתה מפחיד אותם. אלא שמשה רצה ללמד אותם שתי מדרגות בתורה, את הגלוי ואת הנסתר. הגלוי זה כשהוא מדבר עם פנים גלויות. הוא רצה גם שהם יחוו משהו מהאי ידיעה שלו. לכן הוא כיסה את פניו כדי שגם הם לא ידעו, בדיוק כמו שהוא לא יודע, גם הם לא ידעו, משהו יישאר נסתר. ואז הוא גילה להם את הסוד של עד דלא ידע. לפי זה מתחיל להיות מובן מדוע משה הוא השורש של חג הפורים. איך כתוב? משה מן התורה מניין, אסתר מן התורה מניין, מרדכי מן התורה מניין, המן מן התורה מניין. ככה עושה הסוגיה במסכת מגילה. כלומר, היא לוקחת שלוש דמויות מן המגילה, אסתר, מרדכי והמן, וגם מוסיפה את משה. עכשיו זה מעניין מאוד, הגמרא לא ידע איפה משה כתוב בתורה. משה, איפה יכול להיות משה? תגיד, כן, המוראים התחילו לדבר בהן, תגיד, אתה יודע איפה יש משה בתורה? אומרת, שמע, לא יודע. נראה לי, כן, מצאתי, בשגם ובשר בגמטריה משה. כן? מצאו איזה מקום, כן? אבל תדעו, מצאו את המקום שבו משה לא נמצא. כן? הרי משה היה בזמן המבול לפי זה. אבל הוא לא הצליח להציל את העם. הוא היה בלוע בתוך המים. בדיוק כמו שקורח הוא נבלע. ואחר כך הוא יצא משם. שמו אותו בטבע. כן? משה בטבע, על פני היאור. ניצל ממימי המבול. בזמן שכל הנשמות של המבול טבעו בתוך היאור.
אם כן, משה הוא השורש של חג הפורים. כן? הקדושה הנסתרת. איזה משה? משה של בשגם ובשר, שבלוע בתוך מי המבול. לפי זה גם מובן למה המן מן התורה. מאיפה למדו המן מן התורה? המין העץ. אשר אמרתי לך לבלתי אכול ממנו אכלת. מה זה המין העץ? זו שאלה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, חלילה, לא יודע. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע אם הוא אכל מן העץ או לא? מה הוא צריך לשאול אותו? אז הקדוש ברוך הוא עשה את עצמו לא יודע. נכון? שיחק אותה עד דלא ידע. כן? ריבונו של עולם עושה את עצמו שהוא לא יודע. כן? או על כל פנים שיש לו ספק. הספק הוא למעלה מן הדעת. אבל הוא עשה את זה מפני דרך ארץ, כדי לא להבהיל אותו. זאת אומרת, צורכי דרך ארץ מכריחים להסתיר את האלוהות, את הידיעה האלוהית. כי בלי, אם היינו רואים איך שהשם יודע הכל, לא היינו יכולים לתפקד, היינו משותקים. לכן זה טוב, הקדוש ברוך הוא מפני דרך ארץ, במובן העמוק של המילה, מפני הצורך של האדם לחיות על הארץ, מסתיר את עצמו, ואז נוצר הספק. והספק מביא אותנו למדרגת עד דלא ידע. כן, מה אתה רוצה? מה זה קשור לעניין? יש, זאת אמת שיש בחירה חופשית. הלאה, שאלה הבאה. לא, זה השלימות שלו. טוב, אז על כל פנים, יהיה רצון שנגיע לעד דלא ידע. שנה טובה, חג שמח.